אזולאי במקומו. חולות של פילאבסקי מבנדור, טוואטחה. צעירי, איזה כדור נהדר לטוואטחה, אין קלפות, לרשת! איזו חגיגה של אין גלובו, שמשלים רביעייה, מכבי חיפה עם החמישי שלה, כל הקהל בקריית אליעזר, על הרגליים, בנאדו מתמוגג מכל רגע מהביצועים של השחקנים שלו, הערב גם בקריית אליעזר, עוד התקפה יפהפייה, מתואמת, מושלמת, איזה ביצוע נהדר כאשר טוואטחה מכניס את הכדור הזה ואין גלובו שם את זה בפנים. מכבי חיפה בשיאה.